מה המצב, בני אנוש? תגידו, אתם מכירים את זה שאתם קיים נגיד בבוקר, ואז יש לכם איזה מחשבה, אחרי זה יש לכם איזה מפגש, יש לכם איזשהו רעיון, יש לכם איזשהו פגישה, יש לכם איזשהו מטרה, ולאט לאט מטרה מצטרף למטרה, רעיון לרעיון, פגישה לפגישה, מחשבה למחשבה. עכשיו יש ימים שיש לך מלא תחנות כאלה, ואז אתה פשוט נכנס למין איזשהו סיחור, או שמתחיל להיות לך רעש בראש, ואז יש שלב, אחרי שאתה עובר את השלב של הטה-טה-טה-טה-טה-טה, ואתה מרגיש שאתה עומד להתפוצץ, יש שלב כזה שפתאום הכל נהיה כזה, אתה לא שומע יותר את זה. אז זה השלב שאני נמצא בו היום. ברוך השם, אוהיה.